מי שיש לו מחשבות רעות, ידבר לעצמו דברי ביזיונות. מי שיש לו מחשבות רעות, ידבר לעצמו דברי ביזיונות. אך היא לא הוציאה מטרידות את המחשבה ידי כספה הרהורי עבודה זרה. אך היא לא הוציאה מטרידות את המחשבה ידי כספה הרהורי עבודה זרה. מי שיש לו מחשבות רעות, ידבר לעצמו דברי ביזיונות. מי שיש לו מחשבות רעות, ידבר לעצמו דברי ביזיונות. אך היא לא הוציאה מטרידות את המחשבה ידי כספה הרהורי עבודה זרה. אך היא לא הוציאה מטרידות את המחשבה ידי כספה הרהורי עבודה זרה. מי שיש לו מחשבות רעות, ידבר לעצמו דברי ביזיונות. מי שיש לו מחשבות רעות, ידבר לעצמו דברי ביזיונות. מה נחמן?